פקחנו את עינינו. ציוצי ציפורים. לפתוח את האוהל ולצאת החוצה לתוך השקט הזה והירוק הזה והציפורים. ופכפוך של המים. דשא, אחותי לימיני. מה עוד אני צריכה בשביל זה? קפה. קפה. אצלנו לא מתחילים לדבר לפני הקפה. עדיף כמה שפחות לדבר. תהיי לפני הקפה יפה ושתוקה. אחרי הקפה? נתחיל. משה. בוקר טוב, בנות. בואו שבו איתי. את רואה? ככה צריך להתחיל את הבוקר. נכון, נכון. ככה הוא מסתלבט. ומים קפואים. איך ישנתם הלילה בתוך מעיין חרוד? תענוג. אנחנו גדלנו בתוך טבע, ואני בחרתי להיות עירונית, אבל משהו בשינה בחוץ מחזיר אותי כזה קצת להיות ילדה במושב. יש בזה משהו נורא של התחברות לטבע. אני נורא אוהבת הרעשים של הלילה. אני יכולה לשבת ולהקשיב לזה או להתעורר באמצע הלילה. לי זה עושה משהו שחסר לי ביום-יום. אתם נמצאות בגן לאומי מעיין חרוד. מרכז הגן זה מערת גדעון. המעיין הזה הולך לתוך בריכות שאפשר לשכשך בהם. אנחנו מלאים במדשאות במים שזורמים. במקום הזה התרחש סיפור תנכים שבו גדעון בוחן את האנשים לפני אותם חיילים ומקים את יחידת העילית הראשונה בתולדות העם העברי. אלוהים, כשהוא שלח לו אס-אמס והתייעץ איתו, אז הוא אמר לו, תוריד אותם לשתות מים, שים לב איך הם שותים. כל אחד תרד ותשתה, ואני אגיד לכם את מי הוא בחר. לא יודעת, נראה לי הגיוני ככה, לא? למעשה, אנחנו עברנו אודישן. האם אנחנו מתאימות להיות חיילות בצבא של גדעון? גיבוש, גיבוש. גיבוש. אולי אותך, ענת, אני אקבל, ויהיה לא, כי היא לא הסתכלה לראות אם מתקיפים אותה. איפה המדיינים? איפה המדיינים? למה את שותה עם שתי ידיים? איפה המדיינים? אז אני מציע לכם לקחת את האופניים שראיתי על יד האוהל שלכם, להתלבש על הסינגלים ועל הדרכים שעולות על הגלבוע, לנסוע ולעלות לכתף שאול. מה א' ב' של קסדה? לבדוק שהשיער נראה טוב. יש פריוריטיז. בטיחות מעל הכל, אחותי. משה שלח אותנו לטיול אופניים, היה נשמע כאילו סבבה. פסטורלי כזה, בין העצים. אבל אז היה את העיכול הזה, ופתאום אחריו התחילה העלייה. אני קיבלתי את אלה בלי ארבע על ארבע, זה לא בסדר. אסור לעצור באמצע עלייה. קיבלנו את העלייה לפנים. אני רגילה לאופני עיר החמודות שלי, יושבת ככה חמודה עם הכידון. רגע, חכי לי. פשוט תתחילי, כשתתחילי זה יהיה... לא, אבל זה מחליק לי על הרעיון הזה. אמא, אמא, עלייה של 90 מעלות. זה הכל. קדימה, אחותי, you can do it. לא סופרות העלייה. וואי, אמא. הגענו לקצה העלייה, מתנשפות, מזיעות מהריסים, אבל הגענו! פתאום נפתח לנו כל הנוף המדהים הזה. ונפתח לי הלב, אני יכולה לנשום. פשוט שטיח יפהפה של טלאים, של השדות, ירוקים, חומים, בריכות דגים, מרהיב. ושאר הדופק שלך יורד ל-30. הרגשתי שאני מתחילה לנשום אחרת. שכאילו הריאות שלי מתמלאות עד הסוף. לחיים. היה לנו פתאום רגע לעצמנו, אני ואת מול כל הנוף הזה, רגע שלנו. חיים על פני האדמה הזאת. הייתי רץ אלייך מנסה להתקרב. בעיניי אנחנו לא מספיק מטיילות, אני חייבת לומר לך. זה יום כיפי. מדהים. אני ממש שמחה שבאת איתי סיס. פנה? סלפי נוף! עייפנו כפיים. בתוך האטרף של החיים, של היום-יום, ועבודה, ובית, ובן זוג, וילדים, וזה כאן, זה שם מהמרכז, ואת באה בקסם הזה. וזה כיף זה היה שיכולנו לעשות את זה ביחד. אני לא רוצה שיגמר. בואי נשאר פה.